מאמר ט"ו, תשמ"ט. מהו שהצדיקים ניכרים על ידי הרשעים בעבודה? בזוהר, שמות עמוד קי"ז, והסולם עוד שיניים. כותב שם וזה לשונו. דודי לי ואני לו, הרואה בשושנים. מה השושנים? קוצים מצויים בתוכם. אף הקדוש ברוך הוא, מנהיג עולמו לצדיקים ורשעים. מה השושנים? אלמלא הקוצים, אין השושנים מתקיימים. כך, אלמלא הרשעים, אין הצדיקים ניכרים. עד כאן לשונו. ויש להבין כאן, משמע שצריכים את הרשעים רק בכדי שיהיה היכר לצדיקים. השאלה היא, לגבי מי אנו צריכים את ההיכר? ההיכר הזה. לגבי הבורא, אי אפשר לומר. דהלו, הוא יודע כל הנסתרות. והיא לגבי העולם. אם העולם צריכים לדעת, הרי כתוב, הצנע לכת עם השם אלוקיך. כלומר, שאדם צריך להסתיר את מעשיו בפני בני אדם. אלא, משמע לגבי האדם עצמו. נשאלת השאלה, בשביל מה האדם צריך שיהיה היכר לצדיקים? על ידי הרשעים? ההיכר הזה, למה לי? כלומר, מה נעשה בזה שיש לו הידיעה וההיכר בין צדיקים לרשעים? זאת אומרת, לא מספיק בזה שהוא עושה מעשה, מעשים של צדיקים, אלא הוא צריך לדעת את ההיכר שיש בצדיקים על ידי הרשעים דווקא. כאילו אחרת אי אפשר להיות צדיק. ידוע. אז מה השאלה? השאלה נשארת כמו שהיא, כמו שהוא אמר בהתחלה. מדוע אני צריך את הקוצים כדי להכיר את השושנה? כפי הכתוב, שושנה בין החוכים. מיקד את השאלה בתוך האדם. מדוע הצדיקות שבאדם צריכה להתגלות מתוך הרשעות, מתוך הרשעים שבתוכו? ידוע שבדרך העבודה מדברים הכל בגוף אחד. כלומר, הן הרשעים והן הצדיקים, שניהם נמצאים בגוף אחד. אם כך, השאלה היא, לאיזה צורך צריכים רשעים וצדיקים בגוף אחד? עד שהזוהר הקדוש אומר שהקדוש ברוך הוא מנהיג את עולמו בצדיקים ורשעים. דהיות. שכל אדם הוא עולם קטן. בטח יותר טוב היה אם היה מנהיג עולמו על ידי צדיקים לבד. והרשעים, למה לי? התשובה היא, כפי שאמר לנו
בכדי שיהיה היכר לצדיקים. אז צריכים להבין מה היה תועלת מזה שיש היכר לצדיקים על ידי הרשעים. כלומר, מה מרוויחים מההיכר הזה? והעניין הוא, ידוע שיש מעשה המצוות ויש כוונת המצוות. כלומר, מה האדם רוצה עבור עבודתו? שהוא מתייגע בקיום תורה ומצוות. ולמדנו שעל ידי זה יש שכר בשני אופנים. א', נקרא שלא לשמה. ב', נקרא לשמה. ושלא לשמה נבחן, שבשביל העבודה שלו, האדם רוצה שיתנו לו שכר, הן בעולם הזה והן בעולם הבא. הזוהר הקדוש אומר שהעבודה זו לא נקראת עיקר. כמו שכתוב, בהקדמת ספר הזוהר, עמוד קוף פי-הי, והסולם עוד קוף צדי. שהירד שלא לשמה, לב עיקר יראה. וכן אומר בעוד קוף צדי א', וזה לשונו, היראה שהיא עיקר, היא שהאדם ירא מפני אדונו, משום שהוא רב ושליט. וכל, והכל נחשב כאן, כן, והכל נחשב כעין לפניו, וכל, וישים חפצו באותו מקום שנקרא יראה, עד כאן לשם. ומזה יוצא שיש שני מיני כוונות בעת עשיית המעשים. הן בלימוד התורה והן בעשיית המצוות. שעבודת הכלל היא מבחינת לקבל שכר. ועבודת הפרט היא לשם שמיים. אך מדוע? הוא אמר לנו לפני כן, ידוע שיש מעשה מצוות שיש כוונת המצוות. כלומר, מה האדם רוצה עבור עבודתו שהוא מתייגע בתורה המצוות. ושם הוא אמר לנו שיש בית אופנים, שנקרא לשמה ושלא לשמה. משהו שגם כשעושה לשמה, הוא עושה כדי להגיע למשהו. הוא רוצה שכר. רק לשכר הזה קוראים לשמה. אז שני זה לקבל שכר. כל השאלה היא, מי הוא מקבל השכר? עוד דובר, איזה סוג של שכר האדם רוצה לקבל? האם הוא רוצה לקבל שכר לתועלת עצמו, או השכר שלו היא אהבת זולתו? אז מה השכר של אלה ההולכים בדרך עבודת הפרט? השכר שלהם, אם הם יכולים, לשמש את המלך. כלומר, שכל התענוג שלהם, שנותן להם חומרי דלק, שיוכלו לעבוד בעל מנת להשפיע. דיינו שיטיבו למלך. ובזה שהם מרגישים שהם עושים נחת רוח למלך. ונותנים שבח והודעה למלך. בזה שנתן להם מחשבה ורצון לעבוד בשבילו. ולא ניתן לקבל שכר אחר תמורת עבודתם. כי הם אומרים, כדי לקבל שכר, אין אנו צריכים להרגיש את גדלות המלך. אלא, אנו צריכים להסתכל על גדלות וחשיבות
השכר שנקבל תמורת קיום התורה ומצוות. אבל שינוי בגדלות הבורא לא צריך. הבורא יכול להישאר באותה גדלות וחשיבות כמו שהיה בתחילת עבודתנו, עד כדי שגם בתחילת עבודתם הם מחשיבים שהם משיגים את הבורא במלוא גדלותו, ושם הם לא צריכים שינוי. מה שאין כן, אם כוונתם היא לעשות נחת רוח לבורא, הרי זה גורם שבאם הם רוצים להוסיף עבודה, הם נצרכים להוסיף בגדלות הבורא. כי כפי שיעור גדלותו יתברך, בשיעור זה הם יכולים להיבטל אליו, ולעשות את כל מעשיהם רק לשם שמיים. וזה כמו שאומר בזוהר הקדוש על הפסוק, נודע בשערים בעלה. כל אחד ואחד לפי מה שמשער בליבו. אילה זאת, עד פה הוא דיבר על אנשים שרוצים לעבוד לשם שמיים. אז אם אתה רוצה לעשות, לעבוד לשם שמיים, איכן אתה צריך להתגדל בראיית הבורא כגדול יותר. אילה זאת, אלו אנשים שרוצים לעבוד לשם שמיים, הם צריכים, כפי שאמרנו, להשתדל להשיג מבחינת אמונה בגדלות השם, בכדי שיהיה להם חומרי דלק לעבודה, להיות שגדלות השם היא שמחייבת אותם לעבוד בשבילו, וזהו כל התענוג שיש להם בעבודתם. שואל לייזנר שאלה בסיסית בעבודת השם. אם מצד אחד אנחנו אומרים שאין תפיסה בעצמותו, אז אם אין תפיסה, אז מה צריך לתפוס את הבורא? איך אני אתפוס אותו? בתוכי? אם בתוכי, אני יכול לתפוס כל מיני דברים בתוכי. אבל יש בתוכנו נקרא, נקודה שנקראת משהו שאני לא תופס, אני רק מאמין בו. והאמונה שלי היא התפיסה בו. ולכן במורה צריך להאמין, כי הוא לא בתוכנו. הוא מחוץ עלינו. יש הבטה מתוכנו אליו, לדבר שנמצא מחוץ עלינו. אחרת, הוא צריך להצטמצם אלינו. מה זה אלינו? מי אנחנו? אנחנו נקרא רצון. אמנם אני תופס אותו בהרגשה המוכנה אצלי, או בידיעה המוכנה אצלי, רק בצמצום של הרצון שבו אני נמצא. אז אני צריך תמיד לדעת מה מצוי אצלי ומה נקודת שאיפתי. נקודת שאיפתי חייבת אם כך להיות במקום הנקרא למעלה מהדעת. דהיינו אמונה למעלה משכלי. שם אני צריך לתפוס את הבורא. איך אני יכול? אפשר. ככה נתן לנו עצם כזה בתוכנו שנקרא אמונה, אפשר להשיג דברים בצורה אמונית. לכן, אין איזשהו עצם כזה שנקרא הבורא בתוכנו, רק יש בתוכנו נקודה שיכולה להשיג את הבורא בצורה אמונית, שאומרת שהוא למעלה משכלנו. כך צריך להשיג את הבורא. עוד דבר צריך לדעת, שכאשר אנחנו אומרים שאין תפיסה בעצמותו, אז איך קוראים לו בכל זאת בורא? זה רק מתוך כך שזו התפיסה הראשונית שלנו אותו. באמת, מה הוא באמת אנחנו לא יודעים. מה אנחנו כן יכולים להגיד? זו התפיסה הגבוהה ביותר שלנו אותו, לקרוא לו בורא. למה? כי הוא עשה יש מאין. בזה אנחנו מתחילים לדבר ממנו. אם אתה בורא אני לא תופס. אתה צריך להחשיב שני דברים.
אתה צריך להסתכל איכן אתה נמצא, ואיכן נקודת שאיפתך נמצא. היות ואתה לא מאמין בבורא, אבל אתה מבין שצריך להגיע לאמונה בבורא, אז אתה מנסה לעורר בתוכך נקודה כזאת, שהיא נקודת עצם, שנקראת אמונה, שדרכה אתה רוצה להשיג את הבורא. ואתה רואה איפה אתה נמצא. היות שאדם נמצא בנקודה ידיעתית, דהיינו שהגוף מנחה אותו, ולכן הוא רוצה להבין את זה בדעת ובהרגשה של הגוף, שנקראת דעת הגוף. לכן הוא צריך תמיד להסתכל בשתי צורות, לכאן אני נמצא ולאן אני הולך. אבל אם הוא יגיע להשגה שהוא בא מהעין, אז הוא יוכל לומר דע מהעין באת. מה זה עין? אמונה. אם אתה תופס שבאת מהעין שהיא נקודה אמונית, אז אתה יכול להתחיל את ההשגה שלך. ואז אתה מבין שכל כולך זה טיפה שהיא סרוכה, דיינו, שהיא צריכה להתבטל כדי להגיע לגדלות השם. אז מה אני צריך להחשיב בתוכי, אחרי כל העריכות הזאת? מה תכלס התשובה? אני צריך להחשיב בתוכי את גדלות הבורא. מי זה הבורא? לא תמיד יודעים. אבל את אותו דבר שנתפס אצלי כמשהו שיודע לעשות יש מאין, כמשהו שהוא מעבר לשכלי, מהו קשה לי לתפוס. אני עומד בתפילה ומה אני צריך לכוון? מי זה הבורא? זאת אומרת הרמב״ם, שיש אנשים בגלל קטנות שכלם, שברגע שהם רואים, רוצים לראות את הבורא, אז הם מדמים אותו בתמונות גשמיות. שאם היה אדם כזה קטן, הם רואים אדם כזה גדול. ולכן, יש בזה מחלוקת גדולה. לפעמים, יש מהפוסקים שאומרים שאפשר לכוון בצורה כזאת, כדבר ביניים. אבל אם בן אדם יכול, למשל, רק כמשל, לחשוב על אותו כוח שאתה מדבר עליו כמשהו אווירי, כמשהו לא נתפס, כמשהו שהוא רק כוח בעולם. כמו למשל, שהיית יכול לחשוב עכשיו, מה כוח החשמל שמניע את המחשב? איך החשמל נכנס לתוך המחשב? בלי לצייר אלקטרונים שנעים, אלא לצייר רק, לנסות להרגיש רק כאילו יש כוח, וכשאתה בא לדמות, ישר להסיר את הדמות, ולהישאר רק עם ההרגש, בלי הדבר שמלביש אותו. זה נקרא הרגשה מופשטת. אם אפשר להרגיש כך את הבורא, יכול להרגיש אותו כך. אם לא, עלולים להיכנס לתוך פסל ודמות. אתה שואל עכשיו על תמונת הדמיון, ואני דיברתי איתך על תמונת ההרגש. תמונת הדמיון, כשאתה שואל עליו האם לדמות אותו ברצון לקבל, אין לך משהו אחר חוץ מהרצון לקבל. שאלה מה הצורה של הרצון לקבל. האם היא צורה גשמית או צורה מופשטת? ככל שהצורה יותר גשמית, ככה אתה מקטין את הבורא. ככל שהצורה יותר מופשטת, ככה אתה מפשיט את הבורא. דהיינו, אתה רואה אותו יותר גדול. אם הוא רק סוס גדול, אז הוא רק סוס. מה יכול לעשות סוס? אבל אם הוא דבר מופשט, שאתה גם לא תופס אותו, אז אתה גם יודע שאתה לא תופס את כל גדולותו. ולכן טוב לתפוס אותו בצורה מופשטת. מצד שני, אם תופסים אותו רק בצורה מופשטת, אין בו הרגש. אם אתה מראה לילד קטן שהבורא הוא השוטר הכי גדול בעולם, והוא האגרופן הכי גדול בעולם, אז הוא מרגיש שהוא דבר גדול, אבל אם אתה מראה לו שהוא כמו אוויר, למה הוא מחשיב את האוויר? הוא לא יכול להכיר אותו, לא יכול להרגיש אותו. לכן כל אחד, לפי מקומו, מצד אחד, יקבל אותו בהרגש הכי גדול שהוא יכול, וידע תמיד שזה לא זה. שזה משהו אחר. אז צריך להחזיק את שתי הדברים יחד. צד אחד הוא הכי גדול בדמיון שיש בי, צד שני, לדעת שהוא גם מופשט מזה. עכשיו אתה יכול להבין גם מה זה המושג לקדש את החומר. מה זה קידוש החומר. אנשים אומרים, מדברים מזה הרבה, צריך לקדש את החומר. איך אפשר לקדש את החומר? את החומריות הזאת, את הגשמיות, אפשר לקדש
מה, לעשות קדושה את החומריות, את הגשמיות? הפוך צריך לעשות. להשתמש בחומר בשביל הרוחניות. זה נקרא להקדיש, לקדש את החומר. אבל מה אנשים חושבים? אנשים מתבלבלים ועדיף להגיד, לא צריך לקדש את החומר. כי הצורה הרגילה שאם אני מקדש את הכוס הזאת, אז אם אני אברך עליה הרבה פעמים, עשיתי אותה קדושה. ואז הספר תורה הגשמי יכול להיות קדוש, והפרוכת יכולה להיות קדושה, והכרית שישב עליה מקובל גדול יכולה להיות קדושה. ואז אנשים מתבלבלים, הופכים את החומר לקדושה, והופכים את הקדושה לפסל. ואז המים יכולים להיות קדושים. ולכן צריך להבין שקידוש החומר זה אם אני יכול להשתמש בנקודת הדמיון התפיסתית שלי את הבורא, מהמקום שבו אני נמצא, למקום גבוה יותר, זאת אומרת, השתמשתי בדמיון רק כדי להתקשר, לעזוב את זה וללכת הלאה, או השתמשתי בגשמיות, ביכולת הדפוס כדי לכתוב ספר קודש, זה נקרא, הקדשתי את החומר, הבדלתי את החומר שישרת את הקדושה. זה נקרא לקדש את החומר, ואין לקדש את החומר שהחומר עצמו יהיה קדוש. במה הוא קדוש? רק כמסייע. ולא שהוא עצמו, מצד עצמו קדוש, אחרת זה נקרא לעשות פסלים. הרב השאיל את התשובה לאהרון מקודם, בזה שהוא אמר, הרי אתה לא מאמין. זאת אומרת, זו תשובה שתמיד אנחנו שומעים אותה, כי באמת אי אפשר, אין תפיסה בעצמות או שלא מכירים, אבל קטגורית, מה ההבדל בין אמונה לאמונה? הרי האמונה של... מה, עוד פעם? אני שואל קטגורית, מה ההבדל בין אמונה לאמונה? אמונה של ילד בן 6 לבין זה של בני, לבין זה של בני עוד 15 שנה וכו'. מתי יש איזשהו הבדל עקרוני בין אמונה לאמונה? אמונה נקרא כאשר לאדם יש כלים של אהבה לבורא. ברגע שאתה אוהב את הבורא, וכל הדמיון שלך של אהבה היא רק בצורה של קבלה עצמית, ואתה אוהב אותו עדיין בתוך אינטרס אישי, וכל האהבה שלך היא כלפיו רק בכמה הוא נותן לך, אז עדיין זה כאילו אמונה, אבל היא אמונה שנמצאת בתור מסגרת של תאווה, בתור מסגרת של קבלה עצמית. רק כאשר אדם יודע להבדיל בתוך עצמו, בנקודה בלב, שאומרת שאני רוצה רצון מחוץ לעצמי, אז הוא יכול להגיד שהוא מתחיל להאמין. אם לא, הוא לא מתחיל להאמין. זה עדיין בתוך אינטרס. זה עדיין בתוך מסחר עם המורה. כדאי לעשות ככה, כי אני נהנה יותר. אבל אם המחשבה מפסיקה להיות אינטרס אישי, אלא כמו אלטרואיזם, כמו אני אומר, וזה לא ממש, רק אז אפשר להגיד שזה אמונה. להצביע על זה, אין איך להצביע על זה. אלא זה עניין של הרגש. מה הרגש צריך להיות? שאני אוהב את המורה. האהבה יכולה להיות לפרקים. בזמן נקודתי, במצבים מסוימים, ויש שהיא נמשכת למצבים יותר נרחבים של חיינו. יש, איך יהיה בני בעוד 15 שנה או 20 שנה או 1,000 שנים? אם הוא ישיג אותו בני אהבה לבורא גם בעוד שנה, אז הוא יוכל להרגיש מה זה אמונה. אם לא, הוא יכול להישאר גם עוד 1,000 שנים בגיל 6. ואז הוא יחשוב שזה אמונה, כי גם ילד בגן בטוח שהוא אוהב את החבר שלו בגן. למה? כי הוא הגיבור בגן. אבל זה לא אהבה. זה תאווה. והתאווה הזאת נגמרת מהר מאוד. ברגע שנגמר האינטרס האישי, תאווה שתלויה בדבר, או איזשהו רצון לקבל לעצמו. האם השלב הזה מתחיל ברגע שהאדם לא מאמין בעצמו יותר. זאת אומרת, לא תולה את הדבר בעצמו, והוא מחפש מתוך ייסורים, לא מתוך איזשהו, מחפש איזשהו אור או איזשהו יתרון מחוץ לעצמו, אלא הוא מבין שבו אין יתרון.
וזה נקרא חיפוש מחוץ עלו, או שיש משהו מלא לזה? לכן ההתבטלות, השפלות העצמית, שאני לא סיבת התוצאה, דיינו, אני לא פועל כדי שאני אקבל את ההטבה, שם הנקודה שהאדם צריך לפעול. אם הוא פועל במקום הזה, הוא מתחיל את העבודה. אחר כך יש בדיקה בעבודה, שהוא שוב מעורר את הרצון העצמי, ורואה אם הוא מסוגל לפעול אותו, או שהוא חוזר חזרה ונופל. אבל שלב ראשון, התבטלות. אמרת את דבר, מהו שהצדיקים ניכרים על ידי הרשעים בעבודה? אנחנו בעמוד שין, ב' תור א'. לכן, אלו אנשים שלפעמים הם חושבים שמספיק שיעור האמונה שיש להם בהשם, והם חושבים לעצמם שהם כבר צדיקים ואין להם צורך להרבות באמונה, באמונת גדלות השם. ובזמן שהשם מתנהג עם העם בבחינת צדיקים היינו שנותן להם קצת התקרבות, שהם מקבלים רצון וחשק וטעם בעבודה, הם חושבים את עצמם שהם כבר אנשים שלמים ולא חסר להם אמונה להאמין בגדלות השם, ואין להם צורך להתקדם אלא רק במעשים לבד, והם בטוחים שהם צדיקים גדולים. וכשאתה שואל אותם, תגיד, אתה עושה הכל לשם שמיים? אומר לנו, בוודאי שאני עושה הכל לשם שמיים. ברוך השם שזיכה אותי שאני עושה הכל לשם שמיים, ברוך השם, ברוך השם. לכן אין להם צורך להתקדם, רק במעשים לבד. ובגדלות השם, מספיק להם כמה שיש להם. וזה נקרא שהקדוש ברוך הוא מתנהג איתם לבחינת צדיקים. רואים את זה אצל החיצונים? בכל דבר החיצונים מתנהגים באופן הזה. לכן בכדי שאדם מתקדם בדרך השם, שיזכה להגיע שכל מעשיו יהיו לשם שמיים, והוא מרגיש עכשיו שהוא במצב עלייה, מה עליו לעשות עוד? לכן הקדוש ברוך הוא מנהיג את עולמו עם רשעים, כלומר שהקדוש ברוך הוא נותן לו אז מחשבות של רשעים. היינו שלא כדאי לעבוד בשבילו, אלא רק לצורך עצמו. ועל ידי זה הוא מקבל ירידה. זאת אומרת, שמלמעלה מרחמים עליו. כי אם לא היו נותנים לו ירידה, לא יכול היה להתקדם. והאדם חושב אז, זה שקיבל ירידה אינו מטעם שזה ניתן לו בכדי שיתקדם בדרך השם, לזכות לבחינת דעת דקדושה, אלא הוא חושב לפי הרגשתו שהלך אחורה, מטעם שאינו מסוגל לעבוד בבחינת הפרט, אלא הוא צריך לעבוד בבחינת הכלל, והיות שמהכלל יצא, נמצא שוב בבחינת קרח מכאן וקרח מכאן. היות שאינו מסוגל להיכנס שוב לעבודת הכלל. לכן נמצא האדם אז במצב העומד בין שמיים וארץ, והוא מרגיש שמצבו יותר גרוע משאר אנשים.
ואז האדם יכול לבקש מהשם בכל הלב, ויכול לתת תפילה, כמו שכתוב, חנני השם, כי אומלל אני, רפאני השם, כי נבהלו עצמיי, ואתה השם, עד מתי? כלומר, עד מתי ישאר במצב יותר גרוע מכל אדם, שאין לי שום אחיזה ברוחני. ואדם נמצא במצב מדוכדך במצב זה, וקשה לו להאמין לנקודה אמיתית. לכן אין לו שום מצא, אלא הוא צריך להאמין במה שכתוב, כי אתה שומע תפילת כל פה. הוא פירש האמור זצ"ל שהאדם צריך להאמין שהשם שומע תפילת כל פה. היינו, אפילו פה הכי גרוע בעולם, שאי אפשר להיות יותר שפל וגרוע בעולם, כל מקום השם שומע אותו. אבל מה הוא שומע? כל פה שומע השם, כל פה, אבל לא כל דיבור שבא מהפה הזה. דהיינו, אם הגנב מטפס לתוך בית כדי לגנוב ואומר, אנא השם שומע תפילת כל פה, תן לי את הכוח שאם אני רואה אדם, שיהיה לי את העוז והעוצמה לשסף את גרונו ולגנוב את ממונו, אז מה נגיד? השם שומע תפילת כל פה, גם את תפילתו צריך לשמוע. מה, פה אין לו פה? גם הוא יש לו פה. ובאותו רגע קורא אדם קריאת שמע, אומר, הצילני כל מיני מזיקים ומרעיל גשין הבאים לעולם, ותעשה שיחיה עד גיל 120, בכל מי ישמע. הם מבקשים דברים הפוכים. אחד מבקש שלא יגנבו את ממונו, אחד מבקש לגנוב את ממונו. אם שומע תפילת כל פה, צריך לשמוע את שניהם, איך יעשה שישמע את שניהם? אלא אין הכוונה, כמובן, ששומע כל בקשה, אלא ששומע כל פה המבקש להיות משפיע. אם יש לך פה המבקש להיות משפיע, גם אם הפה הוא הכי גרוע שבעולם, גם ייתן לו את האפשרות להיות משפיע. זה נקרא שומע תפילת כל פה. לכן, הבא להתאר, מסעין אותו, אפילו אם הוא גרוע מאוד, אפילו אם אתה מרגיש את עצמך הגרוע ביותר בעולם, במצב השפל ביותר, אם תבקש להתקרב לבורא, לא להיות רחוק יותר, להתקרב לבורא, הבא להתאר מסעין אותו. מפרש הזוהר הקדוש, שנותנים לו נשמת הקדישה. נמצא לפי זה, מה שהשם נותן לו, את המחשבות של רשעים, זה בכדי שיהיה לו מקום לבקש שהשם יעזור לו. אחרת הוא היה נשאר במצב שהיה בתחילת עבודתו, והיה נשאר בזה כל ימי חיים. ולכן במצב זה צריך לדעת שרק רוצים לאמן אותו. לאמן אותו כדי שיוכל להתקדם. ושאלנו, מה הפירוש? אין מלא הרשעים, אין הצדיקים ניכרים. ושאלנו אצל מי צריכים להיות ניכרים הצדיקים? ולשם איזה צורך צריכים את העיקר הזה? והתשובה היא, היות שהקדוש ברוך הוא מנהיג עולמו בצדיקים ורשעים, וגם על זה יש לשאול, בשביל מה הוא צריך להנהיג עולמו בצדיקים ורשעים?
הלא היה מספיק אם היה מנהיג עולמו בצדיקים בלבד. בכדי שיוכל להוציא לאור את מטרת הבריאה, שהיא להיטיב לנבראו. כי השכל מחייב, אם היה מנהיג עולמו בצדיקים בלבד, היה יותר קל להשיג את מטרת הבריאה, שהיא להיטיב לנבראו. אם כך, הרשעים למה לי? אז אם כך הרשעים למה לי? ועל זה באה התשובה. אלמלא הרשעים, אין צדיקים ניכרים. פירוש, לא הייתה ניכרת השלמות והגדלות שבצדיקים. והרשעים זה כמו משקולת על הצדיק. כדי שיוכל להרגיש או להוציא מהכוח אל הפועל את הגדלות, את הכוח הקיים בו, הוא צריך משהו שיתנגד אליו כדי שהוא יוכל להפעיל את הכוח ולהרגיש את הכוח של הצדיקות שקיים בו ממילא. לכן אם לא היה נותן את הכוח של הרשעים, אז הצדיקים היו נשארים בדרגה של תחילת עבודתם, ולא הייתה בהם שום התקדמות בדרגת הצדיקים. לכן בכדי שתהיה ניכרות המעלות והגדלות של הצדיקים, היה מוכרח להנהיג את עולמו בצדיקים ורשעים. הקדוש ברוך הוא שולח לאדם מבחינת צדיקים, היינו שמקרב אותו לעבודת השם. ואם לא הייתה לאדם מבחינת ירידה או הרגשת ירידה, שהיא נקראת רשעים, כי מה זה ירידה? שמרגיש שהוא לא קרוב להשם. היה מוכרח להישאר מבחינה זו של צדיקים כל ימי חייו. ולא הייתה לו שום התקדמות מבחינת שכל התורה, ששם גנוז התור והעונג שהיה במטרת הבריאה, וייצא שלא תצא מטרת הבריאה לידי קיומה. ולא הייתה ניכרת מעלת הצדיקים, כי לאיזה צורך הוא צריך מדרגה יותר גבוהה. ואז חז ושלום, לא הייתה מתקיימת מטרת הבריאה. אלא צריך לומר, צריך לשאול, האם לעתיד לבוא גם יהיה רשעים כאלה? תשובה לא, לא צריך רשעים יותר. לעתיד לבוא שיהיה כולם צדיקים, לא צריך, אין לאן להתקדם. הוא כבר צדיק. יודע רזי תורה, יודע את סודות, האמת. לא צריך עוד רשעים שיאמנו אותו. ובאמת צריכים לדעת שמעלת הצדיקים, כמו שאמרו רבותינו ז"ל, עתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל כל צדיק וצדיק שי עולמות. שנאמר, להנחיל אוהבי יש ואוצרותיהם ממלא. לכן בכדי שיהיה להם צורך להשיג את מדרגת הצדיקים, ושתהיה ניכרת מעלתם כנ"ל, היה צריך להנהיג עולמו בצדיקים ורשעים. נמצא, מה פירוש שבכדי שיהיו ניכרים צדיקים צריך גם רשעים? כי דווקא בזה שמנהיג עולמו גם ברשעים, דיינו גם בירידות, שנותן את המחשבה והרצון של הרשעים לאדם, פירוש שנותן לו מבחינת רצון לאהבה עצמית, כמו שנותן מבחינת צדיקים לאדם, זה בכוונה תחילה, כדי לאמן את האדם. שאדם ידע שאין הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יישאר במצב שהיה מבין מה זו עבודת השם לפי שכלו של אז, כמו מצוות אנשים מלומדה, כמו שלימדו אותו כשהיה קטן, בתחילת כניסתו לעבודה, לעבוד בעבודת הפרט, שהיה משאר בעצמו מהי דרגת צדיק, שהרי לא יכולו להראות לו את הכל בבת אחת, יראו לו מידה מסוימת, מתגדל, צריכים להראות לו מידה נוספת,
ואם הקדוש ברוך הוא לא היה מתנהג איתו מבחינת רשעים, היינו, שהיה נותן לו מחשבה ורצון שהם נגד מוח ולב האמיתיים, היה חושב עצמו שכבר נמצא במדרגת צדיק, והייתה נשארת אצלו מדרגת צדיק בתכלית השפלות. היה צדיק קטן, הוא חושב שהוא צדיק גדול. ואז היה כמו כוס מלאה, אבל כוס קטנה מלאה. הקדוש ברוך הוא רוצה להעניק לו עוד. כמו ילד שאינו רוצה לפתח את שכלו, ואביו רוצה לתת לו חוכמה מרובה. חייב, אם כך, להראות לו שאינו יודע דיו. כפי ילד הבא מכיתה א' ומראה את התעודה שלו, שאומר הכל טוב מאוד, אם אבא לא יראה לו, שהוא צריך להשיג יותר, ולא איתר בו חסרונות, יגיד הילד בכיתה א', אבא, אני לא הולך יותר לבית הספר ללמוד. למה? כי אני צדיק גמור. גמור. אפילו המורה אמרה שאני תלמיד מצוין. כל התעודה שלי מצוין. כך לא צריך יותר ללמוד. מה עשה הורה טוב? יראה לו גם את הרשע שבו. יראה לו גם את החסרונות שבו. ואז זה יגרום לו להתקדם עוד. למה? שלא אבא צריך להתקדם עוד, הוא כבר מרגיש טוב. אלא הרגשה הטובה שלו לא נותנת אפשרות לאב לתת לו את כל האור הגנוז לילדו הטוב, הוא יכול למסור לו חוכמה גבוהה שאותה הוא צריך לקבל שבה יזכה בטוב. האם הטוב שיזכה, כשיהיה לו כלי גדול, היא יותר מהטוב שיזכה בכלי קטן? האם שלמות של גדול היא גדולה משלמות של קטן? אם יש לו כלי קטן שהוא מלא, האם זה לא מספיק? האם צריך כלי גדול שמלא? תשובה כן, צריך כלי גדול שמלא. כי צריך לקבל את גדלות ההשגה. ובלי גדלות ההשגה, תמיד חסר משהו. כי בפנימיותו, יש לו משהו שנקרא געגוע. למה הגעגוע? למה שהיה בו ואין בו. זאת אומרת, למשל, כשגלגלת הזדקך מבחינה ד', ולא מקבל את אור היחידה, ובא ואב מלביש אותו, והוא מקבל, אבל רק למעלה מטבור, ולמטה מטבור עדיין אין לו אור, או למטה מחזה אין לו אור, אחרי שאב מסתלק, שאל לו געגוע, אני רוצה עוד. והגעגוע הזה דוחף אותו. הגעגוע הזה נקרא רשע, כשיש כבר קליפות, הוא נראה כנסיגה ממציאות גדלות הבורא. לכן חייב לתת לו את הנסיגה הזאת, שנקראת צג, שנקראת מדרגת בינה, שנקראת בריאה, והוא מוציא אותו להרגשה של בר מעצמותו, כדי שיוכל להתקדם. היות שהוא יודע, במצב כזה, אם הוא לא ייתן לו נסיגה, שאין לו מה להוסיף. וזה נקרא שהקדוש ברוך הוא מנהיג עולמו בצדיקים. שנותן לאדם רק דרגת צדיק. ולא היה מרגיש שום חיסרון. שהקדוש ברוך הוא צריך לתת לו מדרגה יותר גבוהה בהבנת הפירוש של צדיק. שזה מכונה שהצדיקים לא היו ניכרים. כנ"ל, שמעלה צדיק, שהוא צריך להגיע להשיג שי עולמות, לא היה לו שום צורך לזה. ואי אפשר לתת מילוי בלי חיסרון, היות שאדם לא ידע לשמור שהקליפות לא יקחו ממנו את המילוי לתוך רשותן. מזה רק הקליפות יכולות להרוויח, וזה יגרום היזק לקדושה. כמו שאמרו אבותינו ז"ל, לא נמנתה צור, דהיינו הקליפות שנקראים צור, אלא מחורבנה של ירושלים, של מבחינת הקדושה. לכן דווקא בזמן שיש חיסרון, ונותנים לאדם מילוי על החיסרון, הוא יודע אז לשמור עצמו, שלא יגיע מזה שום רווח לחיצונים, כי יודע להעריך מה שנותנים לו. היוצא מזה, שהאדם צריך להאמין באמונת חכמים, מה שהם מדריכים אותנו. ואל יאמר האדם, שזה שמקבל כל פעם ירידות, זה בא מצד שהוא לא ראוי להגיע לשלמות. אלא כל הירידות באות לו מלמעלה.
וזהו בכדי שיהיה לאדם צורך להשיג את כל בחינת הרב חי של נשמתו. וצריכים להתגמות גדולה, לומר שהשם שולח לו ירידות, בכדי שיתגבר ויעבוד בכפייה. וזה נקרא כופין אותו. איך כופין אותו? נותנים לו ירידות. עד שיאמר, הקדוש ברוך הוא רוצה אני. לא האדם. הקדוש ברוך הוא יאמר, רוצה אני את האדם הזה, אליי. מתי? כשהאדם יסכים להיות תחת הבורא. כמו שפירש האמור זצ"ל. יוצא מכך שחייב להנהיג את הצדיקות בעולם דווקא על ידי הרשעים. דהיינו, בבחינת הליכה בימין ושמאל, במילוי וחיסרון, מילוי וחיסרון, וכל התנועה נעשית בעקבות, ימין שמאל, ימין שמאל, צדיק, ומתעורר לו רשעות יותר גדולה, דהיינו חיסרון יותר גדול, ומתקדם יותר לנקודת צדיק יותר גדול, וכן הלאה, הולך ומתרבה, מוסיף והולך, עד שמגיע לגמר תיקונו, שם צריך לדון מהו שיקרה רשעים שנמצאים כאפר לרגליהם של צדיקים.